צופים יקרים, אנחנו עכשיו כאן בשלושת השבועות, מ-17 בתמוז עד 9 באב. בעזרת השם, עוד השנה, כשיבנה בית המקדש, אז שלושת השבועות זה משהו מאוד מאוד דרמטי, אין לנו כאלה דברים בחיים. 17 בתמוז זה חג, 9 באב זה חג, ובאמצע יש שלושה שבועות חול המועד. אישה אחת פעם שמעה, וואי, מה אני אעשה עם כביסות שלושה שבועות, איך אני אסתדר? רבותיי, הלוואי שאלה תהיינה הבעיות שלנו. אבל עוד מישהו אחר ציני אחד אמר, אני מעדיף שיהיה 9 באב חג, 17 בתמוז חג, ובאמצע 11 חודשים חול המועד. אני חושב שכל החיים שלנו יהיה חג, מועד, צדיקים יושבים, מטרותיהם בראשיהם, נהנים מזיו השכינה, 2,800 עבדים לכל אחד. רק תורה, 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 ללמוד כל היום, רציפות, רצופות, על כל פנים תשמעו. בשלושת השבועות האלה אנחנו אבלים על חורבן בית המקדש. אני רוצה, יש הרבה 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 מה להגיד על הנידון, אני בטוח שתשמעו בכל מקום, אבל יש איזשהו רעיון אחד קטן, כדאי לנו לדעת אותו. אני מקריא לכם בשביל זה את הגמרא בסוף מסכת מכות, שכולנו מכירים, זה הסיום של מסכת מכות. הדף היום יגיע לכאן, אני יודע מתי, עוד איזה שנה. תשמעו, רבי עקיבא הלך עם עוד שלושה חברים שלו, תלמידים, והגיעו, בהתחלה הם ראו את, וואי וואי וואי, הם שמעו את כל המונה של רומי, רעש גדול, הכל מצלצל, הכל חוגג, הכל אורות, התחילו בוכים, ורבי עקיבא משחק, כולם בכו, ורבי עקיבא צחק. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? מה אתה צוחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? למה אתם בוכים? אמרו לו, הללו קושים שמשתחווים לעצבים ומקטרים לעבודה זרה, יושבים השקט ואתה, ובית אלוקנו, הדום רגלי אלוקנו, ישרף באש ולא נבכה? אמר להם, לכך אני מצחק. ומה, לעוברי רצונו כך, לא עושה רצונו על אחת כמה וכמה. בסדר. שוב פעם, מכאן אני רוצה להתחיל. שוב פעם היו עולים לירושלים. כיוון שהגיעו להר הצופים, קראו את בגדיהם, רואים את חורבן ירושלים מרחוק, קראו גם רבי עקיבא קרא, הוא יודע. זה לא מצחיק לראות את חורבן בית המקדש, והוא היה בדור הזה, רבי עקיבא היה בדור של חורבן בית המקדש. כיוון שהגיעו להר הבית, קרוב, איפה שהיה משיבת אש התורה, ראו שועל שיוצא מבית קודש הקודשים. אימאלה, שועל, קודש הקודש, זה סמל של החורבן, סמל של השממה. שועל הוא זהיר, שועל לא מסתובב איפה שיש בני אדם, הוא פוחד. אז אם הוא יוצא בית קודש הקודשים, שם הוא המליט את הגורים שלו, המליט את הגורים שלה, סימן שזה שומם, שומם, שומם. התחילו הם בוכים ורבי עקיבא משחק. רבי עקיבא צוחק, שמח. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? למה אתה שמח? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו, והזר הקרב יומת על קודש הקודשים, ועכשיו שואלים ילכו בו, ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. דכתיב, והעיד על ידים נאמנים, בקיצור, כמו שאני רואה שהנבואה על החורבן, התגשמה בדיוק כמו שזה כתוב, לא על פי ולא ברמז ולא בסוד, כך גם כל הנבואות של הגאולה התקיימו בדיוק כמו שזה כתוב. עד כאן זה פשוט, נכון? אבל בואו ננתח את זה קצת. רבי עקיבא צחק, והוא שואל אותם, למה אתם בוכים? כשהם שאלו אותו, למה אתה צוחק? זה לגיטימי. זה לא מתאים, פה זה לא מקום לצחוק. ורבי עקיבא יודע שזה לא מקום לצחוק. מאיפה אנחנו יודעים שהוא יודע? הוא בעצמו, כשהיו קצת לפני כן, כשהגיעו לפני הרצופים עוד, הוא קרא את הבגד, הוא קרא. הוא לא בכה, הוא לא צחק, הוא לא רקד, הוא צחק, הוא בכה, הוא קרא. פתאום התקרבת עוד 100 מטר, אתה כבר מתחיל לצחוק? וכשהחברים שלו שואלים אותו, למה אתה צוחק? אז הוא צריך להסביר למה הוא צוחק, הוא לא להגיד למה אתם בוכים. למה אתם בוכים, הוא יודע למה הם בוכים. הם לא יודעים למה הוא צוחק, אז הם שואלים. אבל הוא יודע למה הם בוכים, אז למה הוא שאל? התשובה נורא פשוטה. הוא רצה להבין למה הם בוכים. אם הם באמת בוכים בגלל החורבן, זו תהיה סיבה שהוא יצחק. אם הם היו צוחקים, אז הוא היה בוכה. אם עלה, החורבן בגודל טבעי, והם צוחקים אלה, הם צוחקים, השם ירחם, צריך לקרוא את כל הבגדים, עוד הם צוחקים, הרי סיסו את ירושלים, גילו בה, קחו איתה מסוס, כל המתאבלים עליה, מי שלא מתאבל על ירושלים, אין ישועה בשבילו, ואם כולם לא יתאבלו, לא תהיה ישועה לאף אחד.
אז רבי עקיבא שמע שהם בוכים ובכי אמיתי, אומר, אם ככה יש סיבה לצחוק, אם ככה יש סיבה לשמוח. עד כאן זה פשוט. תכון זה, הגמרא, כל מגידי השיעורים בכל רחבי הארץ והעולם, כשמגיעים לדף היומי, למכות, וזה הסיום, זה מה שהם אומרים. עכשיו אני אספר לכם סיפור, לא קשור לפה. ועם הסיפור הזה, אנחנו נתקדם לחבר אותם. כשירמיהו ליווה את הגולים מירושלים לבבל, באמצע הדרך הקדוש ברוך הוא עצר אותו, אמר לו, תחזור לירושלים, אני ירד עם היהודים לבבל. אבל כברת דרך הוא ליווה אותם. ועד בית לחם הוא הגיע, הוא הגיע גם יותר. הוא הגיע לבית לחם. ושם היה דיון שלם עם רחל, כן לבכות, לא לבכות, למה לבכות, מגיע אליי, אמרה לקדוש ברוך הוא, תראו את זה במדרש רבה על, על איכה. היא אמרה, ריבונו של עולם, אני ויתרתי לאחות שלי ועשיתי ונתתי ושתקתי והבלגתי, גם אתה. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לה? קול ברמה נשמע, קול נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. ומה הקדוש ברוך הוא אומר לה? מנעי קולך מבכי. ועינייך מדימה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לך רחל, אני מקבל את הבכי שלך, תשמעי, יהיה טוב. נבליג, נעבור, יהיה קשה, אבל מנעי קולך מבכי ועינייך מדימה. ושבו בנים לגבולם, הכל יהיה בסדר, אל תדאגי. עד כאן הסיפור שכולם מכירים. על זה יש המשך. רבותיי, את, ההמשך, את הסיפור, את ההמשך, אני שמעתי כבר כשהייתי נער צעיר, אולי אברך, אולי בחור, ולא הסכמתי איתו. ואני אגיד לכם למה לא הסכמתי, ואני אגיד לכם למה היום אני כן מסכים. בסיפור הזה מסופר שפעם הרב חיים שמולביץ, זכר צדיק וקדוש לברכה, תלמיד חכם מופלג, משגיח של ישיבת מיר, מיר חברון בירושלים, היה בקבר רחל, התפלל. ואז הוא תיתן את הפסוק, קדוש ברוך אומר לרחל, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. הוא תיתן את הפסוק עם דמעות, דמעות, ואחר כך הוא הכריז, הכריז ככה ביידיש, רוחל, רוחל, מאמה רוחל, אמא רחל, אמא רחל, הקדוש ברוך הוא, ככה הוא בכה, הקדוש ברוך הוא אמר לך, הקדוש ברוך הוא אמר לך, להפסיק לבכות, ואמא רחל, איך, דייזון, אני הבן שלך, חיים, חיים, כאיך זוגדיר, מאמה רוחל, וין, וין, תמשיכי, תמשיכי לבכות עד שתבוא הגאולה. ככה עשה רב חיים, עשה את זה נורא דרמטי, וכל אנשים מסביב התרגשו. אמא רחל, הקדוש ברוך הוא אמר לך להפסיק לבכות, ואני הבן של החיים אומר לך, תמשיכי, תמשיכי, תמשיכי לבכות. עד כאן הסיפור. רבותיי, אני לא הסכמתי איתו, אני אגיד לכם עוד מעט למה. אבל אחרי שראיתי שמקורות מוסמכים מספרים אותו, סתם שאנשים המציאו סיפור על זה, ועל ההוא אנשים מדביקים סיפורים חופשי. אבל יש ספר מאוד מוסמך בשם מוח ולב. סיפור של אחד, ספר של אחד התלמידים על רב חיים שמולביץ. שם בספר מוח ולב מופיע הסיפור הזה. אם כך אי אפשר להתווכח איתו. ולמה בעיניי זה לא מצא חן? כי במסגרת החיים הקצרים שלי הספקתי לשמוע הרבה סיפורים על הרבה אנשים, על הרבה רבנים, על הרבה תלמידי חכמים, על הרבה צדיקים, על הרבה גדולי ישראל לאורך כל הדורות. יש אנשים שסיפור כזה מתאים עליהם, מתאים להם. לעמוד בעוצמה ועוצמה. ריבונו של עולם, אני לא יודע מה שכתוב, מה שאמרת, מה זה, עם ישראל צריך, צריך, צריך שרחל תמשיך לבכות. יש אנשים כאלה. אבל רב חיים הגיע מהאסכולה של תנועת המוסר. אסכולה של תנועת המוסר, אחד המוטיבים המרכזיים בהם, זה צייתנות בלי, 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 בלי להרהר. וממילא, זה קצת לא הסתדר לי, אבל גמרנו, אם זה מה שרב חיים עשה, זה מה שהוא עשה, מי אני שאני אנסה להרהר או לערער. אבל השנה פתאום, כשלמדתי את המדרש שמה, נזכרתי בגמרא במסכת מכות, מה שהקראתי לכם, וזה התחבר לי. רבי חיים ידע מה שרבי עקיבא אמר. כשרבי עקיבא ראה שכל החברים שלו בוכים, רבותיי, זה משמח, אם כולם בוכים, תבוא הגאולה. רב חיים היה בתקופה אחרת. רב חיים ראה את המדרחוב של ירושלים. רב חיים ראה את המסעדות של תל אביב, של חוב רוטשילד. רב חיים ראה שכולם הוללים, כולם צוחקים, כולם לא יודעים מה זה חורבן, מה זה בית המקדש, לא יודעים כלום. אוי ואבוי, ככה תבוא הגאולה,
רחל, רחל, תבכי לפחות את. שמישהו יבכה כאן במדינה הזאת, שמישהו יבכה כאן בעולם הזה, שלא יהיה כזה עוללות אפס. זה בעצם מתחבר לי עם איזה מאמר מפורסם של אלחנן וסרמן. הוא כתב באחד המאמרים שלו, שאם היום עומד היה עומד הנביא, אז הנביא אמר, כה אמר השם, אני יודע מה, לבבל, כה אמר השם לירושלים, אז הוא אמר, כה אמר השם לתל אביב, אוי ואבוי לכם. ככה הוא ציטט שם איזה פסוק שישעיהו מאיים על עם ישראל, והוא אמר, זה מה שהנביא היה אומר. כלומר, מה שרב חיים עשה כאן, הוא עשה בדיוק כמו שעשה רבי עקיבא, אבל אפילו לא הפוך, מאותו כיוון. למה רבי עקיבא שמח? למה רבי עקיבא צחק? כי כולם בוכים. או, אם כולם בוכים, יש על מה לשמוח. אבל אם כולם שמחים, יש על מה לבכות. זה מה שרב חיים אמר. רב חיים לא בא להגיד לחלוק על מישהו, על משהו. אתה ריבונו של עולם, אומר לה לבכות, ואני אומר לה, אתה אומר לה לא לבכות, ואני אומר לה כן לבכות. הוא לא בא נגד ריבונו של עולם. ריבונו של עולם, אמרת לרחל להפסיק לבכות, שהיא תמשיך לבכות. לא ככה הוא עשה. הוא מסתכל על התמונה הכללית. עם ישראל בוכה. רחל, רחל, המצב מצוין, עם ישראל בוכה, זה מה שמביא את הגאולה, זה יביא. ממילא, את יכולה להפסיק לבכות. רב חיים הולך במדרחוב בירושלים, מי בוכה שם? שותים בירות, צוחקים, נרגילות. רחל, רחל, תתחילי לבכות. עכשיו רבותיי, כן לבכות או לא לבכות, זה לא בגלל שזה מצער אותי. כשמישהו חס ושלום נפטר לו קרוב משפחה, והוא בוכה. הוא בוכה כי הוא מצטער. הבכי לא יחיה אותו, לא יקים אותו לתחייה. בבית המקדש זה לא ככה. בבית המקדש, רבותיי, הבכי זה מה שיבנה את בית המקדש. נכון? כך, איך אמר שמה, זמר הזה שמה, קח את שלי, חסרה עוד דימה אחת. זה הדימה שתאזן. קח את שלי, את הדימה שלי. זה באמת ככה. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בנחמתה, זוכה, כל עם ישראל יזכה בזכות זה. ממילא זה ככה. נניח השנה אנחנו תשפ"ג ג' נניח, חס ושלום, חס וחלילה, חס וחלילה, חס ושלום, תשפ"ג עבר יום כיפור, עבר תשעה באב, סליחה, ולא נבנה בית המקדש. נגיד, וואו, חבל, סתם בכינו, סתם ישבנו על הרצפה, סתם התאבלנו, לא! כשבתשפ"ד יהיה בית מקדש, ואז נוכל להסתכל רטרואקטיבית, מי בנה אותו? הבכי של תשפ"ג, של תשפ"א, של תשפ"ב, של תשפ"ג, בתשפ"ד נגמרה מכסת הבכי ואז הוא נבנה. פתאום יבוא אל היכלו האדון. זה לא שאז הוא נבנה, אנחנו בונים אותו מעכשיו. אתם רוצים הוכחה? תשמעו הוכחה. כמה זמן עמד בית המקדש הראשון? כולם יודעים, 210. כמה זמן עמד בית המקדש השני? 220. נכון? תלמדו היסטוריה. תראו שבית המקדש הראשון השני עמד רק 207 שנים. איפה עוד 13 שנים? 13 שנים היה מאז שעזרא ונחמיה באו אל קורש והתחילו לתחמן אותו ולסדר לו, בוא הנה אנחנו צריכים לבנות עיר בעיר קבורת אבותינו, שרופה באש ועזובה, לא זוכר את כל הלשון שם, הגמרא בתחילת מסכת מגילה מתארת מה שהוא ביקש, עשה אחר כך הולך אסף כסף וארגן ועשה והביא את האנשים, עד שהוא בנה עברו 13 שנים. וכשאנחנו מספרים כמה זמן בית המקדש השני היה בנוי, 120. למה? כי גם ה-13 שנים האלה שהשתדלו ורצו והתאמצו, גם אלה נכללים. זה כבר נקרא שהוא בנוי. כלומר, רבותיי, שבשנה הבאה יהיה בית המקדש בנוי, ובעוד שנתיים יהיה בנוי, ובעוד 5 שנים או 9 שנים או 10 שנים, יתחילו ילדים ללמוד היסטוריה, אז נראה שבספרי ההיסטוריה כתוב, בית המקדש השלישי נבנה בשנת תשע"ג. מה? מה פתאום? תשפ"ג גם לא, פ"ד. מה אומר עין ג'? רגע, בעין ג' התחלנו לבכות. בעין ג' התחלנו לקלוט שבאמת, באמת, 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 לא שייך בלי בית מקדש. מאז התחיל לבנות. מאז זה הולך שלבים, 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 בסוף יהיה, פתאום יבוא אל היכלו האדון. וואו! בעזרת השם רבותיי, בקרוב בימינו, אמן ואמן.